חדשות ספורט יום שני 27 באפריל במשחק הכנה בסין גוונג'ו R&F ניצחה 4-0 את גויגוהו. ערן זהבי כבש לו שער והמשחק היה 60 דקות, המשחק היה רק 60 דקות, כל הכבוד לערן זהבי על המשחק האדיר והמצוין הזה ועל השלוש שער שהוא כבש. יואב כץ הגיע להסכם עקרוני עם השחקנים בקשר לקיצוץ בשכרם. לפני שבועיים פורסמו העולות מהליגות הנמוכות. הפועל כפר שלם והפועל אכסאל עלו מליגה א' ללאומית ומליגה ב' עלו לליגה א', מועדון ספורט צעירי טייבה. מועדון ספורט דימונה, בני מג'דל כרום, הפועל בני פרדיס. טניס, טורניר וימבלדון מבוטל לקיץ זה. מרוץ אופניים טור דה פרנס. מרוץ האופניים טור דה פרנס נדחה עד להודעה חדשה. אולימפיאדת טוקיו, יפן, נדחתה לשנת 2021 ותתחיל בתאריך 23 ביולי ותסתיים ב-8 באוגוסט. עד כאן חדשות ספורט, המשך יום נעים לכולם ולהתראות.